זה משהו טוב, משהו שיהיה לכם מתוק בעבודה. אמן. אז תמשיכו איך אומרים? לעמל, להמשיך את העבודה הקדושה שאתם עושים בבית הספר הזה, כי אתם מסוגלים לשמור על המקום הזה, ממש ככה, לשמור על המקום הזה, וגם נותן לי להגיד לכם תודה, ושאתם זורמים עם תלמידים ועליי, וגם לקבל אותי, לקבל את השילוב שלי. אפילו שקשה לי, אני מצליחה. תודה רבה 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 שאתם מתקדמים אותי. ובאמת, ממש תודה רבה שבזכות ארז, שהגעת לפה, ואפילו שעדיין לא הקמת את המקום, את הבית ספר הזה, אתה מוסיף עוד קצת על מייסד, עוד טיפה, כדי שיהיה להם משהו לתלמידים, יהיה להם עוד ועוד ועוד דברים, תוכניות, לימודים. ותודה לך, אירנה, על התוכנית המעשר שאת עושה להם, על ההתנדבויות, פשוט אין עלייך, פשוט לא היה מישהו שיעשה את זה. כאילו, אני רוצה שתהיי כל הזמן, כי את פשוט אישה יקרה, אהובה, אירנה, את מאירת פנים, את עושה לנו טוב בלב, את מחבבת אותנו, את בעצם... שימי זה בפייסבוק. די, את בעצם מורה על הכיפק. זה אומר שהייתי איתי בתחום של מוזיקה, ממש חיזקת אותי ושידפת אותי, אפילו אם ראש אני תסבול גם, אני חזקה ובבריאה, וממש על כל התנדבויות, שתמשיך, אירנה, שתמשיכי עוד להביא לסלמדים נדבויות, כי זה מוסיף להם המון כוח, זה על הכל. ב' אני מודה להשם לקדוש ברוך הוא, שהוא ברא אותי, ולא... אני אסביר את זה, שאני לא כל כך משלמת, אבל מושלמת. שלי, מה שהוא ברא אותי, אני אומרת לו, בסדר, נמרות הכל, אני יודע שקשה לי השם, לא קל לי להיות עצמן אדם, אבל עוד קצת, עוד קצת, אני אומרת להשם, עוד קצת אני אעלה למעלה, עוד קצת, כי אני יודעת, שנייה, אני יודעת לנסח את זה, אני יודעת, כי יהיה לי תסמונת אף ולא למטה. אני רוצה להמשיך להתקדם, אני רוצה לעשות עוד דברים אחרים. זה מאוד מאוד חשוב לי, כי זה מאוד מאוד נותן לי לנפש, זה מחזק אותי. ואפילו כשמישהו שנמצא בשמיים, מישהו שהוא הלך עליי וחסר לי, אני לא רוצה להגיד את השם הזה, כי בדרך אתם דפקו לי, אני לא רוצה. אז אני רוצה להגיד, ממש, תודה לך שהקמת בספר רעות, לא יודעת, מי שהיה איתי כל הזמן בכיתה ט' שהוא היה איתי, תודה לך ושהשם ישמור עליך, וכל יהיה בסדר. עכשיו אני אומרת לארז, ארז, שיהיה לך מזל טוב, למה? כי נכנסת להיות המנהל החדש, ו... זה כמעט יום המנהל שלי. מה זה אומר? זה יום המנהל שלי. זה יום הטוב שהוא מביא לך מתיקות. שיהיה לך מתיקות טוב, מתיקות בעבודה, מתיקות במעשה, מתוק בכל מיני דברים, מעשים הטובים שאתה עושה. מעשה חסד לתלמידים, לכל בית הספר, ממש ממש. אני גאה בכם, אין לכם בספר פותחים.